אקשן. אמיר, אתה נהנה בחדר כושר או סובל? מאוד נהנה, לא סובל בכלל. לא סובל בכלל? לא, אפילו שאני צריך לרוץ אני לא סובל. אז למה אתה לא בא כל יום? אני בא כמעט כל יום. מה פתאום? אתה בא בקושי, רק שמכריחים אותך. לפעמים שאני סובל אז אני לא בא. אבל בעיקרון אתה אוהב את זה? מאוד אוהב. אוהב או שונא? אוהב ולא שונא. אתה אוהב לרוץ? אני אוהב לרוץ. מה עוד אתה אוהב? ללכת. בקיצור, חדר כושר זה סבל או עינוי או בילוי או שמחה? שמחה ועצב. ועצב. אז בקיצור זה כיף? כיף חיים. אחי, אתה אוהב חדר כושר? אני אוהב חדר כושר. טוב, נגמר הרעיון. תודה רבה.